New book. It looks at how Israel has managed to become a leader in business innovation. Joining us now is Dan Senior. He is co-author of Startup Nation, the story of Israel's economic miracle, a senior fellow for Middle Eastern Studies at the Council on Foreign Relations. Dan, it's good to see you. Hey, Joe. Good to be with you. Good. Congratulations on the book. And just give us how quickly I used to read Cliff Notes. Can you do a Cliff Notes on what's in the book? Sure. Yeah, real quick. What's fascinating to us, Israel and the Middle East get a lot of coverage, but one side of the story that gets very little coverage is that Israel is the fastest growing, one of the most dynamic entrepreneurial and innovation-based economies on the planet that barely got hit by the global economic crisis in 2008. More Israeli companies on NASDAQ than all of Europe combined, than all of India, China, Korea, Japan combined. More global venture capital each year going into Israel on a per capita basis than the United States, 2.5 times more than the United States, 30 times more than Europe, even in 2008 when the global economy was melting down. And so this sparked our curiosity, how the Israelis pulled it off in the least likely of places, surrounded by enemies in a state of war since its founding, no oil, no access to regional capital, regional markets, and what can we in the West learn from it at a time that we are trying to reboot our own innovation economy and get real productivity gains, not credit bubble economic gains. And so we tried to look at the factors that have driven the Israelis, and is there anything driven their success, and is there anything prescriptive for us? Yeah, we know about ISCAR, and Becky knows about ISCAR from ISCAR. Yeah, from Buffett. That was one of the greatest managed companies and innovators he had ever seen. Yeah. Teva's the biggest generic company, Dan. But what did you find out? What drives the innovation? What's different? What are we not doing here with so much more opportunity and security? Look, we go through 8 factors in the book. Let me just quickly focus on 2 or 3 of them. One is Israel's immigration and assimilation policies. The Israelis have very innovative policies in how they bend over backwards to bring people to their country from around the world. Israeli prime ministers run for office talking about how many immigrants they're going to get into the country. They don't view immigration as a burden, and they have some very innovative policies for assimilating them. Civilian research and development, they spend more as a percentage of their economy on R&D than any country in the world. And they have some very innovative ways for how they actually make that R&D funding matter. It's not just about spending. It's about how you make it matter to the startups and the companies using it. And the role of the military, Joe, is like amazing. These young 18-year-olds go into the military when they finish high school. Males serve for 3 years. Females serve for 2 years. They get the most incredible leadership and entrepreneurial experience in the battlefield. And the entire economy knows how to read a military resume. Investors, CEOs of companies, when these guys come out of the military, they know how to integrate them and their battlefield experience into the economy. And the U.S. does not know how to do that. And we look at how we could better integrate our soldiers and Marines serving in places like Iraq and Afghanistan, coming back with incredible experience and getting them to work. We don't know how to do that today. Hey, Dan, real quickly, is part of this because of the size? I mean, Israel is a nation about the size of New Jersey. You've got that issue. You've got the fact that it's such a young country. They're still looking for immigrants to come in. Is there a tipping point where all of that changes? I don't think so. I mean, I think what is driving it is this sense of resilience. It's sort of a national ethos more than anything about survival, startups, these entrepreneurs in Israel were taking unbelievable pay cuts, working next to nothing during the global meltdown because venture capital was drying up, and they just wouldn't give up, I think, in a way that their peers were giving up around the world. During wartime, they stay open. You mentioned Buffett and ISCAR. I mean, that's an amazing story. Katyusha rockets were flying right near the factories of the ISCAR headquarters as Buffett was making his decision about whether or not to go through with the deal. The CEO of ISCAR called Buffett and said, "Warren, I want you to know, we interview him. We interview a number of these interesting characters, and it's through their eyes that we talk, tell these stories." He called Buffett and said, "Warren, I want you to know, for our customers, there will be no war." And what he meant to say is, for his customers around the world, we won't be late on one single shipment, no matter what we do, no matter what bombs are blowing up. It is this sense of, no matter what you throw at us, the Israelis argue, we will survive. And I think it's that ethos of survivability that we really try to explore and dig into and explain and see how some of that could be transferred here, Dan, that is the key driver. Dan, is the Israeli government pro-business, pro-free market, pro-capitalism? Do you see us actually not heading that way, but maybe heading in the opposite direction? It's funny. I feel that the U.S. government and the Israeli government are moving in opposite directions. The Israeli government was founded in pseudo
I would say, neo-socialist roots. And the government meddled, and the economy was in terrible shape for much of the country's life. And it's really only in the last 10 or 15 years, particularly in the early 2000s, when Prime Minister Netanyahu was then Finance Minister Netanyahu, engaged in a number of reforms and privatizations that loosened up the economy and was a big factor. And he's obviously committed to moving more and more in that direction. The U.S. is moving in the opposite direction. All right. Yeah, that's troubling. So we're not heading that way. We're actually heading the opposite. That's not good. Anyway, because innovation is really that. I mean, we need it. It's like, you know, on everyone's top five things that companies need to go forward, right? Absolutely. I mean, if we can cultivate a culture of entrepreneurship and innovation among our young people the way the Israelis do, and that is one of the big areas of emphasis that we talk about in the book, is how do they teach young people about taking ownership, about responsibility, about being a manager, about being an entrepreneur, about how to make decisions every day with imperfect information, how to deal with ambiguity. It is amazing, the emphasis. We interviewed, you know, the CEOs of Google. We interviewed the CEOs of eBay, senior executives from Cisco. Cisco has bought 9 companies in Israel, and they're looking to buy more. We interviewed the senior leadership of Intel, and they all say, you take the average Israeli 25-year-old, when they finish their military experience and they finish their university experience, you take that 25-year-old and put him or her up against their peers anywhere else in the world, every single day of the week they would hire the Israeli, because their capacity to manage and lead at a young age and deal with real problems and have real perspective is unlike anything in the world. Dan, thank you. And we hope to see you again soon. Good luck. Good luck with the book. Sounds Thanks, great. Guys. Good okay. to be with you. See ya. A new book that looks at how Israel has managed to become a leader in business innovation. Joining us now is Dan Senor. He is co-author of Startup Nation, The Story of Israel's Economic Miracle, a senior fellow for Middle Eastern Studies at the Council on Foreign Relations. Dan, it's good to see you. Hey, Joe. Good to be with you. Good. Congratulations on on the book. And just give us how quickly. I used to read Cliff Notes. Can you do a Cliff Notes on what's in the book? Sure. Yeah, real quick. What's fascinating to us, Israel and the Middle East get a lot of coverage, but one side of the story that gets very little coverage is that Israel is the fastest growing, one of the most dynamic entrepreneurial and innovation-based economies on the planet that barely got hit by the global economic crisis in 2008. More Israeli companies on NASDAQ than all of Europe combined, than all of India, China, Korea, Japan combined. More global venture capital each year going into Israel on a per capita basis than the United States, 2.5 times more than the United States, 30 times more than Europe, even in 2008 when the global economy was melting down. And so this sparked our curiosity, how the Israelis pulled it off in the least likely of places, surrounded by enemies in a state of war since its founding, no oil, no access to regional capital, regional markets. And what can we in the West learn from it at a time that we are trying to reboot our own innovation economy and get real productivity gains, not credit bubble economic gains? And so we tried to look at the factors that have driven the Israelis, and is there anything driven their success, and is there anything prescriptive for us? Yeah, we know about ISCAR, and Becky knows about ISCAR from ISCAR, yeah, from Buffett. That was one of the greatest managed companies and innovators he had ever seen. Teva's the biggest generic company, Dan, but what did you find out? What drives the innovation? What's different? What are we not doing here with so much more opportunity and security? Look, we go through 8 factors in the book. Let me just quickly focus on 2 or 3 of them. One is Israel's immigration and assimilation policies. The Israelis have very innovative policies in how they bend over backwards to bring people to their country from around the world.
Israeli prime ministers run for office talking about how many immigrants they're going to get into the country. They don't view immigration as a burden, and they have some very innovative policies for assimilating them. Civilian research and development, they spend more as a percentage of their economy on R&D than any country in the world. And they have some very innovative ways for how they actually make that R&D funding matter. It's not just about spending, it's about how you make it matter to the startups and the companies using it. And the role of the military... הספר הזה הוא בעצם ספר שיווק לישראל, יש בו הרבה אמיתות, ויש בו הרבה שיווק. אנחנו פתחנו את הכנס הזה בהרצאה מופלאה של, כמו שאמרתי, של יזם וחולם בשם משה ארנס, ואנחנו סוגרים את הכנס הזה בהרצאה של יזם וחולם בשם יהודה זיספל, אחד האנשים שהם בעצם עמודי התווך של ה... סטארט-אפ ניישן שלנו. אז בבקשה, יהודה. אוקיי, אחר צהריים טובים. דבר ראשון, תודה רבה על ההקדמה. אני אדבר על ה... הייתי אומר על השלב הבא של תעשיות ההייטק. ראינו כאן סקירה מאוד רחבה ומשכנעת על הישגי תעשיית ההייטק הישראלית ומה הסיבה להצלחות האלה. השאלה, איך אנחנו משמרים גם את ההצלחות וגם ממשיכים במומנטום. אז אני לא אדבר עכשיו יותר מדי על כל המרכיבים של תעשיות ההייטק ומה גורם להצלחה, אבל אני אנסה להסביר את הדברים העיקריים של שרשרת המזון, של הפוד צ'יין של תעשיית ההייטק. זה די ברור שהכל מתחיל מחינוך. מחינוך יש לנו מדענים ומהנדסים, וכשיש לנו מהנדסים ומדענים טובים, אז אנחנו יכולים לייצר innovation, משקיעים ב-R&D, וההשקעות האלה ב-R&D חלקם מתפתחות לחברות מצליחות שממשיכות לגדול. עכשיו, חייבים כל הזמן לשמר את הדבר הזה, ואם רוצים לגדול צריך להגדיל אותו. זאת אומרת, התעשיית ההייטק גדלה על ידי זה שהיא מגייסת יותר מהנדסים, מפתחת יותר רעיונות, משביחה רעיונות, ובצורה כזאת היא ממשיכה לגדול. עכשיו, ברור שיש כל מיני דברים אחרים שהם חשובים להצלחת תעשיית הייטק, וקצת סקרו את זה בהקדמה, כמו ה-environment, הסביבה העסקית, הסביבה של ה-innovation, נתנו כל מיני סיפורים על הצבא, על הישראלים וכן הלאה. אין ספק שהדבר הזה חשוב, זה מה שנותן. אבל בלי יותר מהנדסים, בלי יותר השקעות ב-R&D, ובלי פיתוח בתעשייה, זה לא יקרה. צריך את כל התנאים ההכרחיים, אבל הם לא מספיקים. עכשיו, אוקיי, אז זאת שרשרת המזון, שהיא די ברורה. עכשיו, יש כאן שני תפקידים, יש את השוק ה... הפרטי והציבורי. עכשיו, ההתערבות שלו היא די ברורה. בשלב של ה-R&D יש לנו את האנג'לים ואת ה-VCs שמשקיעים בכל מיני המצאות וחידושים, הם מנסים לפתח אותם לחברות. יש לנו את האינדסטרי, החברות עצמם, שהן גם כן מאוד חשובות, כי הן עושות שני תפקידים. דבר ראשון, הן ממשיכות להתפתח, הן גם למעשה מכשירות את חלק גדול מהיזמים. זאת אומרת, יזם לא יוצא מהאוניברסיטה בתור יזם, הוא צריך לעבור איזושהי התמחות, והחברות הגדולות הן אלה שנותנות. החברות הגדולות גם נותנות את ה-access לשוק, ואת ה-networking, וגם את הברנדם ואת ה-image. כשהתחלנו להקים סטארט-אפ בישראל לפני 20-25 שנה, אז ברור שזה היה מאוד קשה להתחיל למכור מוצר מישראל, כאשר חלק חושבים שפה זה עדיין מדבר, אלה שלא היו. ברגע שהיום, כשמדברים על מוצר הייטק ישראלי, זה כבר ברנד נאם.
אז ברור שהרבה יותר קל שאתה בא עם איזה מוצר חדשני, לחשוב באמת שיש לך כאן איזשהו חידוש, שגם אחר כך תוכל להמשיך לתמוך בו בהמשך. אז יש לנו את השוק הפרטי והעסקי, את השוק הפרטי והציבורי, שמשקיע ב-innovation בשלב ה-R&D, ומשקיע ב-private equity בהשקעות וב-public fund. לגבי ההייטק הישראלי, רוב הכסף הציבורי, הפאבליק, הוא כפי שאתם יודעים בנאסדק בארצות הברית. ברור שזה לא חיסרון, זה אפילו יתרון. לגבי התפקיד של הממשלה בחלק הזה, אז ברור תפקיד של הממשלה היא בעיקר תפקיד תשתיתי. כמה שהיא תתערב פחות בעסקים זה יותר טוב. אבל יש לה תפקיד חשוב. אחד, זה להקים את האוניברסיטאות. ולדאוג שהאוניברסיטאות והמדע יהיו במגמה גבוהה. דבר שני שהיא עושה בארץ, היא משתתפת בסיכון באינוביישן, דרך המנדט הראשי. ודבר שלישי, שהוא די טריוויאלי, כל תעשייה צריכה שיהיה להם תנאים לפעול. זאת אומרת שאפשר לעשות עסקים, אפשר להקים חברות, אפשר למכור חברות, אפשר לשנות את התשתית של הבנק, וכל הדברים האלה מאפשרים לנו להתנהל. יש לנו נושא גם של חוקי עבודה, שהם מאוד מאוד חשובים בכל העסק הזה. שער הדולר, שמקשה עלינו. היום אני חושב שהממשלה לא ממלאת ממש את התפקידים שלה בכל שלושת הדברים האלה. בחינוך היא לא משקיעה. ה-R&D והמדען, שהיא מנסה כל הזמן לצמצם. ודבר שלישי בתעשייה, אני חושב שכל הזמן יש לנו עוד יותר קשיים וקשיים לעשות עסקים. הבירוקרטיה נעשית יותר גדולה, השחיתות חוגגת, יש לנו את הבעיה של חוקי עבודה, כל הזמן מטילים עוד גזירות לא ריאליות, שעות נוספות, לא שעות נוספות, כאשר ברור שההייטק אין דבר כזה. אם אתה עובד ביום אחד 10 שעות וביום שני אתה לא בא לעבודה, אז יום אחד תקבל שעות נוספות ויום שני עוד תעבוד 4 שעות, אז יחזרו לך רק 4 שעות. זה לא עובד בצורה הזו. ושער הדולר שגם תבקשה על העניין. עכשיו, איך אנחנו בכל זאת צריכים ויכולים להמשיך בתנופת הפיתוח? אחד הדברים שמניעים את כל התעשייה זה, כמו שאמרתי, זה כוח אדם, מהנדסים ומדענים באיכות. במשך 15 שנה האחרונות לא גדלו מספר הבוגרים באוניברסיטאות ובמכללות. זה כמעט קבוע, 8,000, 3,000 ומשהו באוניברסיטאות ועכשיו במכללות. ואנחנו יודעים שכרגיל יש פרישה טבעית, ומצד אחד יש תוספת של מהנדסים. ודי מהר אנחנו יכולים להגיע, ואני חושב שכבר היום אנחנו מגיעים, למצב שכמות המצטרפים וכמות הפורשים הוא בערך קבוע. אם אני לוקח עוד את הנושא של העלייה הרוסית, שהיה איזשהו בוסט כזה גדול, והם גם כן עומדים לפרוש בקרוב, וחלק כבר פורשים, אז אני לא חושב שאנחנו אפילו נמצאים, לפי דעתי, במצב שבסך הכל ירדו, כי כמות המצטרפים תהיה יותר קטנה מכמות הפורשים. ולמעשה אפשר לחשב את זה. אנחנו יודעים היום בתעשיית ההייטק, כל מהנדס בערך תורם מיליון דולר. אז לפי כמות המהנדסים, וזה נכון כבר להרבה מאוד שנים, לפי כמות המהנדסים, אנחנו יכולים לדעת איפה תקרת הזכוכית שלנו. זאת אומרת, מה אותו מספר שאותו לא נוכל לעבור. עכשיו, כאן צריך קצת יותר לדייק, כי עדיין אנחנו רואים היום, אם אני הייתי מדבר רק על תעשייה, אבל אני אמשיך להעביר את הנקודה הזאת. אבל אפשר, כולנו יכולים להבין שיש איזו תקרת זכוכית. זה
איך אני מתקדם? מעניין, לאן נכנסנו, איזה מאוד נכנסנו. נמשיך לגמרי, אני אפילו. זהו. אוקיי, אחד הדברים שהיו בעיתונות ומדהיגים אותנו זה הנושא של הפיצויים, הביצועים של תעשיית ההייטק בארץ, ואחד הדברים שנאמרים כל הזמן שהישראלים עושים יותר מהר אקזיט ורוצים להיפגש כמה שיותר מוקדם ומהר עם הכסף, וכאן יש את ההשוואה במשך מ-1996 על בין ארצות הברית, שאני חושב שזה די גולדן סטנדרט לתעשייה, ובין ישראל. אתם רואים בגרף מצד ימין כמה אחוז מאלה שהתחילו היו M&A, acquired and merged, נרכשו או מוזגו. ואז אנחנו רואים שבארצות הברית יש יותר merge of acquisition, זאת אומרת שהאמריקאים רצים יותר מהר להיפגש עם הכסף מהישראלים. לגבי הכמות של חברות גדולות, החברות שהן public, ציבוריות, אפשר לראות שפחות או יותר המספרים הם אותו דבר, האחוזים הם אותו דבר. ואני חושב שזה גם נכון, אנחנו יודעים שהישראלים, אולי זה אפילו אחת החולשות שלהם, שהם כן הרבה פעמים חושבים, עובדים לטווח החוק, מנסים להקים חברות גדולות, לפחות כל, אני לא פגשתי יזם, בתחילת הדרך שלא רוצה להקים איזה מייקרוסופט או אינטל. זאת אומרת, זה הכל לפעמים לא. עכשיו, איך אנחנו מגדילים את התעשייה בארץ? ואני מדבר על תוכנית שהיא מאוד ריאלית, היא אפילו מציאותית, הייתי אומר אפילו הכרחית, להכפיל את ההייטק בחמש שנים. עכשיו, כדי להכפיל את ההייטק בחמש שנים, אנחנו צריכים לגדול כל שנה 15%. עכשיו, כדי לגדול 15% בהייטק, אנחנו יודעים את זה שאנחנו צריכים להגדיל את כוח אדם, את ה-R&D, ב-15%. הרבה פעמים בחברות אתה רואה שאחוזי R&D די קבועים מסך הכל המחזור. הייתי אומר עוד יותר מזה, חברת הייטק שלא גדלה מעל 15% היא חברת הייטק בבעיה. זאת אומרת, החברות הייטק המצליחות גודלות הרבה יותר מ-15%, גם אם הן גדולות ובינוניות. וחברות שגדלות לשנה פחות מ-15% זה נורה אדומה, וחברות שלא גדלות הן פשוט לא ישרדו, חברות הייטק. כך שזה צריך להיות must. עכשיו, בשביל זה צריך להגדיל את כמות כוח אדם, המהנדסים. למרות שהוא פעם במשך שנים, אבל צריך לעשות מהפך. עכשיו, כאן יש מה המצב היום. זאת אומרת, היום בערך יש לנו מהאוניברסיטאות בערך 3% בוגרים, ומהמכללות 5%. וגם צריך וגם אפשרי להגדיל את האוניברסיטאות ל-10% ואת המכללות להכפיל ל-5%, ואפשר גם לעבוד יותר ולהביא עולים, מהנדסים מארצות כמו צרפת ומארצות הברית וכן הלאה, ולהגיע בסך הכל לכמות כוח אדם של 21%. עכשיו אתם תשאלו אותי שאלה בטח, אוקיי, אז היום המצב זה שכוח אדם מוקפא, ובכל זאת איך תעשיות ההייטק גדלות? כי מלכתחילה אמרתי, וזה נכון, תעשיית הייטק היום בארץ, תעשייה טובה, גדלה מעל 15%. עכשיו, יש לה בעיה, היא לא יכולה לגייס את האנשים פה בארץ, ואנשים בארץ הם לא תחרותיים, גם בגלל שאין היצע, וגם שער הדולר
מביא אותם למחיר גבוה. מה שעושים, לצערי, וזה קורה יותר ויותר, היום תעשיות ההייטק מעבירים R&D לחול. עכשיו, לא מדברים על זה, ואף אחד לא מפרסם את זה, והמספרים הם לא מדויקים. אבל יש, לפי הערכתי, מעל 15,000 משרות בחול שהיו צריכות להיפתח בארץ. ואם הייתי אומר 20,000, אני לא בטוח שהייתי טועה. ב-15,000 אני על הצד השמרני. עכשיו, ברור שהתעשיות ההייטק יוכלו להמשיך לצפוח, ואם לא יהיה להם מהנדסים בארץ, אז הם ימשיכו לגייס בחול. אבל אני חושב שבסך הכל זה לא טוב למדינה, זה גם לא טוב לתעשיות ההייטק. אז כמו שאמרתי קודם, כדי להכפיל את ההייטק, וחייבים להכפיל את ההייטק, כי חייבים לגדול מעל 15% לשנה, אנחנו צריכים להשקיע, לגדול, להגדיל לפחות 15% בחינוך, ב-R&D, והתעשייה עצמה גם כתגדל. עכשיו, אם היינו עושים את הדבר הזה, אז ככה היה נראה הייצוא של המדינה, לעומת התקרת זכוכית שראינו קודם. והיינו יכולים במשך 5 שנים, במקום היום אנחנו בסביבות ה-23 מיליארד דולר, סך הכל תפוקה שבעיקרה ייצוא, 80% מהייצוא, אנחנו יכולים להגיע ל-46 מיליארד דולר. עכשיו, איך מממנים את הדבר הזה? זאת אומרת, תמיד אומרים שאין כסף, ואין כסף בתקציב. אז כאן אנחנו רואים את התוספת של התוכנית הזאת. זה מספיק שרק מהתוספת, רק מהתוספת, ניקח 4% ונקצה אותו ל-R&D, ו-1% ב-Education, רק מהתוספת, אנחנו נהיה מסודרים, זה יהיה מנוע שיניע את עצמו. עכשיו, 95% עדיין יגדיל את האקספורט, ויגדיל מזכורות וכן הלאה, ואנחנו יודעים מה יהיה תוספת ההכנסות למדינה. זאת אומרת, לא שזה לא צריך לא יעלה למדינה כסף, זה יגדיל בצורה משמעותית את ההכנסות ממיסים, ואני לא מדבר על אקזיטים ועל IPO ועל כל מיני דברים אחרים. רק בחלק הזה. ואני אפילו לא חושב שצריך up front money, זאת אומרת, צריך להתחיל, המדינה קודם צריכה להשקיע כדי לראות את התוצאות. היא פשוט צריכה לקחת את הגידול ולהגדיר את מספר המהנדסים. עכשיו, זה רק סיכום של ה-contribution, זאת אומרת, אפשר לעשות את ה-ROI, אני חושב שזו ההשקעה הכי טובה שיכולה להיות המדינה. אז אתם רואים שכמו שאומרים, אנחנו ב5 שנים, לקחתי את שנת 2014, אבל היא טנטטיבית, כי ברור, עוד אין לנו את המהנדסים. 46 ביליון דולר זה יהיה האקספורט, contribution, ואם אני מצרף את התוספת על פני 4 שנים, על פני 5 שנים זה 44 מיליארד דולר ותוספת של 100,000 מקומות עבודה. עכשיו, מה שאנחנו צריכים להשקיע בשביל זה, בערך 45 מיליון דולר לשנה בחינוך, אני סכום מאוד מאוד קטן, לעומת צד אחד ביליונים, מצד אחד מיליונים מבחינת השקעות, ונניח אצל המדען הראשי להגדיל בעוד ביליון שקל, שזה פחות חשוב. הדבר הכי חשוב זה להשקיע בחינוך. המדען הוא יושב בעדיפות שנייה. אין ספק שהנושא של החינוך, זה צריך להשקיע בזה הרבה יותר. אבל יש כבר היום אוכלוסיות בארץ שלא מעורבות במשחק. במקרה אני תושב הצפון בכרמיאל, ואומנם אני עובד בתל אביב, כי אנחנו במדינת תל אביב, אבל אני הבית שלי שם, ואני מאוד גאה בזה. ואני אומר לך, יש שם אנשים שלא מעורבים במשחק. עכשיו, אני גם באדוויזור, במועצת המנהלים של מכללת אורט בראודר. אומר לי הנשיא שהוא מנסה לעניין סטודנטים מוכשרים ערביים ללמוד הנדסת חשמל, הם אומרים לו לא. למה? כי לא ימצאו עבודה. עכשיו, אני חושב שאם אנחנו נוריד קצת את רמת, נקרא לזה ככה, החוסר רצון
לשלב את האוכלוסיות האלה במשחק, אתה תוכל להגיע יותר מהר להישגים. אנחנו עוסקים בתעשייה, אבל אנחנו עוסקים הרבה ב... הייתי אומר פילנטרופיה ובחינוך, מרוב אנחנו עושים, אנחנו לא רק מציר זה חשוב, אנחנו גם עושים. ויש לנו תוכנית בנושא הזה, נקראת אופקים להייטק. ומה שאנחנו לוקחים, זה אנחנו לוקחים בוגרי צבא מהפריפריה, חברתית וגיאוגרפית, כרמיאל גם כן יושבת בפריפריה, אבל זה גם דימונה, כל מקום אחר. וכאלה שבפריפריה באופן כללי גם רמת החינוך היא יותר נמוכה, זה לא תמיד, לא בכל, אבל במקומות שפריפריה חברתית גיאוגרפית גם רמת החינוך יותר נמוכה וגם במצב הסוציו-אקונומי יותר קשה, ואנחנו לוקחים בוגרי צבא, אבל גם ערבים ששירתו בצבא, דרוזים, בדואים, ו אנחנו מעבירים אותם, ואותם הילדים גם אין להם תעודת בגרות או אין להם פסיכומטריה. אבל יש לנו מערכת מיומנת לסנן את אלה שיש להם כישרון, יש להם מוטיבציה ודבקות במטרה. ואנחנו מעבירים אותם מכינה יותר ארוכה של 15 חודש, ואחר כך הם צריכים לעבור את בחינות הכניסה לטכניון, לאוניברסיטת תל אביב, בן גוריון, וגם למכללות. אנחנו התחלנו את התוכנית הזאת, היום יש 500, זה רק ההתחלה, אבל יש לנו גם תוצאות טובות. באופן כללי זה מודל דומה לעתידים, שאתם בטח מכירים, אבל בעתידים הם לוקחים תמיד את השכבה העליונה ביותר, ועוד מכשירים אותם. אנחנו מדברים על כל אלה שיש להם כישרון, יכולת, גם אם הם לא הצליחו בלימודי התיכון מכל מיני סיבות. ואחרי מכינה של 15 חודש הם צריכים לעבור את הבחינות. התוצאות שלנו, ש-50% מזה במכינה של הטכניון התקבלו לטכניון, 60% במכינה של בן גוריון, 60% התקבלו לאוניברסיטת בן גוריון, והשאר התקבלו בקלות לכל המכללות, כי זה לא בעיה. באמת הם ממש חבר'ה שקיבלו הכשרה מצוינת. עכשיו, הפוטנציאל, לפי הערכתי, מעל 1,000, לפחות 1,000, 1,000 עד 1,500, כל שנה מהפריפריה. וכאן אני מדבר על הפריפריה של המדינה. אנחנו כל, אני חושב שגם זה הפריפריה המקופחת. כי יש את ערבים, יש להם את הלובי שלהם, כולם מדברים ערבי. ערבים, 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 יש להם את חברי הכנסת, הם מקבלים תיקים, אני לא יודע, גם מגיע כסף ממקומות אחרים, הם מסתדרים. יש את הדתיים, גם יודעים להסתדר ולדאוג לעצמם. לעומת זה, יש את כל השאר, שהם הרבה מהם זה עולי ברית המועצות, הדור החדש, וזה גם עולי, אני אומר, מצפון אפריקה, ארצות אחרות ערביות של הדור השני, שהם פשוט נתקעו שם בפריפריה. והם באמת תקועים, ואף אחד לא דואג להם. זאת אומרת, כולם מדברים, אבל אף אחד לא דואג להם. אני חושב שהתוכנית הזאת מטפלת בעניין הזה. יש לנו, אנחנו רוצים להגיע משנה הבאה ל-1,000 כל שנה, לפחות 1,000, לטכניון או לאוניברסיטאות העיליות, ולקח אותם מהמקום הכי נמוך ולהביא אותם למקום הכי גבוה. זאת אומרת, מה נקרא המקום הכי גבוה שמדינת ישראל יכולה לתת? זאת אומרת, את אוניברסיטת בן גוריון, תל אביב. לצערי, אנחנו עושים את זה הכל בלי ממשלה, נקרא ערוץ עוקף ממשלה, הכל ביוזמה פרטית ובתחומות. יש את היחידה לחיילים משוחררים שהיא מבינה מסוימת ממשלה, אבל התוכנית בעיקר רצה את זה. אוקיי, שאלה, תשובה ארוכה. כן. יחיאל גלבוע, מנכ"ל של חברת NTA, חברה שעוסקת בתקשורת לוויינית. קודם כל, לפני שנתחיל, אני בעד החינוך, הכל 100%. הזכרת את הנושא של האוטסורסים.
הנושא הזה הוא שהבעיה מאוד עמוקה לארצות הברית, מדינות המערב בכלל, אאוטסורסינג ואופשורינג. היום יש מצב שגם בהודו וגם בסין יחד מייצרים בערך מיליון מהנדסים בשנה, ובעיקר כשמדברים על קסטומיזציה, אינג'ינירינג, סופטוור, זה כך הלאה, העולם הוא גלובלי. אם אני יכול לזכור מהנדסים, בלי קשר לציונות כרגע בהודו ובסין, וזה עולה לי שליש מחיר, יש לי בעיה להתחרות, כי אני לא מתחרר בשוק בארץ, אני מתחרר בשוק בעולם. היום בארצות הברית, הבעייתיות של האוטסורס והאופשורים היא הרבה יותר עמוקה אפילו מהפיננשל קרייסס שקרה ב-2008, כי לא מדברים על עובדי הצברון, ככל שמאבדים את כעובדותם, עובדי הצברון הלבן. כלומר, כאשר מדברים כרגע על להגדיל כרגע את המהנדסים, וזה צריך לדבר לדעתי, הנושא של האוריינטציה של השוק, מה צריך להיות האם קסטומיזציה, אולי ביוטק, אולי תחומים שיש להם יותר מחסומים טכנולוגיים. אני מדבר מספיק מהנדסים טובים, ואז אנחנו נאלצים לקחת אותם מהודו ומסין. אם יהיה כאן עוד 1,000, אז התעשייה תגדל פה בארץ, וברור שנמשיך גם לעשות אוטסורסינג, אבל נעסיק יותר, נעשה פחות אוטסורסינג ונגדיל פה את התעשייה בארץ. עכשיו, באופן כללי, תעשיית ההייטק, תמיד מדברים, אני לא התייחסתי לזה, אבל השוק העולמי לתעשיית ההייטק הישראלית הוא בלתי מוגבל. בתחומים, אפילו שאנחנו מתמחים בו ונחשבים כמובילים, נניח תקשורת, סקיוריטי, אז אנחנו אולי 0.5% מהשוק העולמי. זאת אומרת, כך שאנחנו יכולים לגדול, וגם אם יש משברים, אין לנו בעיה. זאת אומרת, אנחנו למעשה לא... השוק הוא אינסופי בשבילנו. לכן אנחנו, אני חושב שזאת הזדמנות, חייבים בשביל תעשיית ההייטק ובשביל המדינה לגדול. בשורה התחתונה, אם יהיו עוד 1,000 מהנדסים, יהיה להם פה עבודה. עכשיו, אני לא בעד, באופן כללי, אני לא בעד להתחיל לקבוע מה לחנך אותם. זאת אומרת, ביוטק או אלקטרוניקה או תוכנה או מדענים. אחד הדברים הטובים שאתה לומד לימודי טכנולוגיה והנדסה, ברמה גבוהה אתה מסוגל לעשות אדפטציה מאוד מהירה, וזה אחד הכוחות, היתרונות של הישראלים. הם מסוגלים לעבור לתחומים חדשים מהר וללמוד אותם ולהיות מובילים בהם. עכשיו, מה שצריך זה להכשיר מהנדסים. אנחנו לא יכולים לצפות את העתיד. היום אם אני אכשיר מהנדס, אני מכשיר אותו לתפוקה של 20-30 שנה, שאני רוצה שהוא יעבוד. קשה היום לצפות ולהגיד, אם אני אכשיר אותו היום, לא אכשיר אותו באלקטרוניקה, אז זו ההחלטה נכונה. אוקיי, טוב, תודה רבה. אני רוצה לשמור עוד זכות לשאלה נוספת ולהעלות איזשהו דיון. אני חברה בוועדת ההיגוי, אני יושב ראש משותף בוועדת ההיגוי של פרויקט שנקרא שבועי היזמות העולמית, שמתקיים בנובמבר, שבוע שהמטרה שלו בעצם הוא מופנה לצעירים, והמטרה שלו היא להעצים צעירים ולתת בהם את התחושה שגם להם יש זכות לעשות דברים גדולים ויכולת לעשות דברים גדולים במגוון רחב מאוד של תחומים, החל בהייטק וחלה בקולנוע ובאמנויות וביזמות חברתית. הפרויקט הזה הקיף 10 מיליון אנשים בשנתיים האחרונות, כמו ה-Global Security Challenge, זה פרויקט שהתחיל באנגליה ובארצות הברית. ואחת המטרות שאנחנו מנסים להוביל בישראל זאת העצמה של התעשייה המקומית, התעשייה, מה שנקרא, המסורתית. אני לא יודעת כמה מכם יודעים, אבל אני ישבתי 3 שנים בדירקטוריון של חברת פלסטיק קיבוצית, וזאת הייתה חוויה נורא מעניינת לראות מה אנחנו מתעשיית ההייטק בעצם יכולים לתרום לתעשיות האלה בהמון המון מישורים, החל מהמישור של ההייטק וחלה במישור של הניהול, פשוט החלטות ניהוליות, הסתכלות אחרת על העולם הגלובלי. אני שמעתי לא מעט אנשים, אני יודעת שיגאל ארליך מעורב בפעילות כזאת, שלישי עניים ממוטורולה, משה אורטס מהתעשייה האווירית, ובוודאי אתה מכיר עוד יזמויות כאלה. הייתי רוצה לשמוע ממך וגם לשמוע מהקהל על הדברים האלה, ובוודאי גם אותם אנשים שנמצאים כאן ושמוכנים לתרום מזמנם ומניסיונם לתעשייה המסורתית. אנחנו הולכים להוביל כזה מאמץ. בבקשה.
זה הזדמנות, כי אינוביישן אמיתי, לא אינוביישן אמיתי, אבל הרבה יותר אתגרי לעשות אינוביישן בתעשייה מסורתית. אתה בא לחברת תוכנה, לא משנה איזה, בסקיוריטי, אתה צריך לעשות אותו אינוביישן, הרבה פעמים זה אינוביישן, זה עוד פיצ'ר הנדסי, עוד איזה תוספת, אבל לקחת איזה תעשייה מסורתית ולחבר אותה עם דיסציפלינה של הייטק, ויחד למצוא איזה דיסטרפטיב טכנולוגי אמיתי, רעיון חדש שמחבר את שני הדברים. אז אני חושב שזאת הזדמנות, זה גם התעשייה המסורתית, יהיה לה בעיה להמשיך לשרוד בלי הדבר הזה, בגלל סין, הודו, שלמעשה היום מחסלים את כל התעשיות המסורתיות, כדי לספק סחורה טובה במחיר מאוד נמוכים. עכשיו, אנחנו מנסים ליזום, אנחנו יוזמים למעשה רעיון בנושא הזה במסגרת תעשיות האלקטרוניקה והתוכנה. אנחנו מנסים להתחיל תהליך של סיור מוחין, שמצד אחד יש תעשיית הייטק או אנשי הייטק, מצד שני יש תעשייה מסורתית שמחפשת להתחדש ולהגדיל את היתרון התחרותי שלה, ויחד למצוא איזה רעיון חדשני. אני מאוד מאמין, זה נקרא נושא, כבר יש לזה שם, מסורתק. מסורתי וטק. וזה יהיה במסגרת תוכנית של מגנט, זאת אומרת כך שיקבל סיוע יותר טוב מהמדינה. והכוונה לחבר רק שתי תעשיות, לא צריך ליצור קונסורציום גדול. אני מאוד מאמין בזה, כי אני חושב שאחד היתרונות של הישראלים, אנחנו יודעים, זה דווקא לחשוב מחוץ לקופסה, ולבוא בכל מיני רעיונות פרועים וחדשנים מאוד. וזה בדיוק ההזדמנות, לקחת איזה משהו, ללמוד משהו וליצור איזה משהו מאוד חדשני. אני גם חשוף לעניין של התעשייה המסורתית, ואני מאוד מאמין בזה. יש בעיה שהחברות שמגיעות זה חברות שבדרך כלל כן יש להן איזשהו R&D, ומהר מאוד נזדהות עם הכיוון, ואתה רואה שגם די בקלות נכנסים. הבעיה שלנו זה להביא את אלה שבכלל לא חשבו על לעשות R&D. וזה דורך מאמץ מיוחד, כי הם גם בדרך כלל חברות שמאוד זהירות עם כל גוף שהם מוצאים. ושם לדעתי יכול להיות ערך מוסף מאוד גדול. אם נוכל להביא חברות כאלה, לעשות brainstorming, איזה חברות הייטק, זה לדעתי יהיה פריצת דרך, הרעיון מעולה. אנחנו עושים את זה בצורה מסודרת, יחד עם התאחדות התעשיינים, אנחנו מתחילים בענף של המתכת והחשמל, כניסוי, ואחר כך נמשיך הלאה. אנחנו הולכים את כל החברות בענף, זאת אומרת, בצורה סיסטמטית. אחד הנושאים שאנחנו רואים בתעשיות המסורתיות, או לא דווקא תעשיות מסורתיות, בכל מיני תעשיות, זה ההתנגדות לחדשנות והחוסר פתיחות והקצר בתקשורת בין גופים שונים בחברה ובין רמות שונות בחברה. כשאורני פטרושקה מכר את קרומטיס ללוסנט, אז אנשים התפלאו על זה, כי בעצם בלוסנט היו את כל היכולות. אבל מה שאורני אמר אז, שעד שמחלקת האלקטרואופטיקה ומחלקת האלקטרוניקה בלוסנט ייפגשו, הם צריכים לקבוע פגישה 3 חודשים מראש, כי אחד יושב בטקסס והשני יושב בקליפורניה. והחדשנות היא הרבה פעמים באה ממקור בינתחומי. אז אחד הדברים באמת שאנחנו רואים כמחסום לחדשנות, או חדשנות פנים-ארגונית, מה שיקרא אינטרפרנרשיפ, זה באמת הקצר בתקשורת בין גופים שונים, גם בצורה הוריזונטלית וגם בצורה ורטיקלית. עכשיו, רואים את זה למשל בבנקים. בבנקים יש המון היררכיה, ואז אנחנו רואים פחות חדשנות. אחד הדברים שאנחנו רואים ביפן, יפן בשנות ה-80 בעצם נתנה שיעור לעולם, כי תעשיית הרכב בעצם היפנית השתלטה לעולם, ואחר כך תעשיית מוצרי הצריכה האלקטרונים, וכל העולם הלך ליפן להסתכל בעצם איך קורה הנס הזה. ולמדנו כמה דברים, למדנו את הנושאים של Just in Time, שהם מאוד מעניינים בתעשייה, אבל למדנו גם נושא אחר, וזה הנושא שבאמת יצירת ערוצי תקשורת בתוך החברה, ערוצי תקשורת ורטיקליים. עכשיו, יפן היא חברה מאוד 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 מעמדית. זאת חברה שבאמת קשה מאוד להעביר ביקורת ולדבר, ולכן זאת חברה שהייתה חייבת ליצור את ערוצי התקשורת הוורטיקליים, וככה באמת קרה הנושא הזה של
של הזמנה מאוד מפורשת ותהליכים מאוד מסודרים שמזמינים את האנשים בפס הייצור לבוא ולתת הצעות לדרגים שנמצאים מעליהם. יש עוד מישהו שרוצה לחלוק מניסיונו בנושא של התעשייה המסורתית? לי קוראים מייל גלר, אני בניגוד לרוב היושבים, איש של תעשיות מסורתיות או אפילו מיטק, ובמהלך הקריירה שלי הייתי מעורב בהרבה מיזמים שנקודת היציאה היא החברה התעשייתית, אפילו מסורתית. לא איזה מיזם של שני חבר'ה שפרשו מהחברה. ומהניסיון שלי יש המון רעיונות, והבעיה המרכזית שקודם כל יש חוסר ניסיון בלקחת רעיון טכנולוגי חדש ולהוביל אותו למוצר ולמחירות. בעיה נוספת, שהאורך רוח, מרווח הנשימה של החברות האלו, ועל המרווחים שלהם ברווחיות, אורך הרוח הוא מאוד נמוך. והבעיה המסוג המרכזית היא ששוק ההון לא מממן את המיזמים האלה. כלומר, המדען הוא נותן כסף, וזה נהדר, אבל כמו בכל סטארט-אפ אמיתי, ככל שהסטארט-אפ מתקדם, צריך יותר ויותר אנשים איכותיים, יותר כסף לשיווק מחירות. ואז אני גיליתי שלמעשה את הוונצ'ר קפיטל זה לא מעניין, כי לקחת חברה בתעשייה המסורתית שמוכרת סדר גודל של 50 מיליון דולר, הוסיף לה עוד קו, עוד תחום עסקים חדש, חדשני של 25 מיליון דולר, זה הישג יפה יפה. על אחת כמה וכמה שבמרבית המקרים אפשר להלביש את זה על אותם תשתיות ייצור. אבל את הוונצ'ר קפיטל זה לא מעניין. אתה לא פונה לשוק של 5 מיליארד דולר, ואתה לא תבנה חברה חדשה של 300-400 מיליון דולר. ואת הפרייבט אקוויטי זה גם לא מעניין, כי הם לא יקנו את כל החברה בשביל המיזם. וככה, אני לא ארחיב, ככה מתי תצאים בתור סטארט-אפיסט בתעשייה המסורתית, שבחלק מהמקרים, בגלל מחסור באמצעים, המיזמים האלה נסגרו. אני אישית לא הצלחתי למצוא את הפתרון, אבל אני אשמח לתרום מהניסיון שלי ושל עוד אחרים בפלח הזה לכל גוף שירצה לקדם. תודה. יש עוד שאלות שתרצו לשאול את זוהר זיספל באופן כללי? את יהודה זיספל. סליחה. גם את השמות של הילדים שלי אני מחליפה. אז אני אשאל, אם אתם לא שואלים, אני אשאל. אני אשאל על הנושא של על שני הנושאים שדנו כאן הפאנלים. היה לנו פאנל היום אחד בנושא של השקעה, של השקעות, והיה לנו פאנל נוסף בנושא של שותפויות. איך בעצם חברות גדולות מהוות פלטפורמה לצמיחה לחברות קטנות. עכשיו, בארץ ראינו את זה קורה המון. כולם מכירים את הסיפור של צ'ק פוינט עם סן, את הסיפור של גילת עם GTE SpaceNet, את הסיפורים של נייס, הרבה מאוד חברות ש... את הסיפור של פאור דיזיין, שעשתה שותפות אחרי שותפות אחרי שותפות כאשר היא צמחה. מה אתה יכול לספר לנו על מה שאתם עשיתם כדי לצמוח וכדי להגיע לשווקים? חלק גדול מה... יש לנו גם שותפויות ויש לנו גם מרג'ר ואקוויזישן ויש גם חברות שקנו אותנו. אבל רוב הגידול שלנו היה גידול אורגני. אני חושב שהדבר הזה, למשל, הדוגמאות שנתה צ'ק פוינט וגילת, הם היו באמת הזדמנויות שעשו את ההבדל. אני מאמין בזה שקודם החברה צריכה לגדול, והיא צריכה כל הזמן לחפש את ההזדמנויות, ואם נופלות להם הזדמנויות, לתת לנצל, כמו שבכל דבר בחיים. זאת אומרת, קודם להיות מסוגל לגדול אורגנית. וכל שאר הדברים... אלה דברים טובים שיכולים לקרוא. אתה לא יכול לתכנן על ההזדמנות של סן, שסן תיקח את המוצר שלך כמו עם צ'ק פוינט או גילת עם ג'י. זה קשה לתכנן את הדברים האלה. זה אלה מסוג הדברים של ציפורים כחולות. זה שלב שלב. כן, בצד אגודל. כן. זה לא משנה, זאת אומרת, זה תלוי במודל העסקי של החברה. יש חברות שעושות עסקאות גדולות, יש חברות שעושות עסקאות קטנות והרבה. תלוי במודל העסקי, מה הן מוכרות, איזה מוצרים. אבל אם אתה גדל
כחברת הייטק, בהתחלה אתה יכול לסמוך את ה-50-100% שלך, אתה די מהר מגיע למספרים גדולים. ואם אתה לא צומח, אז יש לך בעיה אחרת. ואז גם לא תמצא שותפויות. זה כל הדברים האלה הולכים יחד. זאת אומרת, החברות שמצליחות, אז גם השותפים באים אליהם. החברות שלא מצליחות, השותפים לא באים אליהם. אז זה מין דינמיקה כזאת, שאם אתה תעשה את עבודה טוב ותגדל בצורה טובה ומהירה, אני, מה שאתה מאחל לך, ואתה יכול לצפות שיהיו לך שותפים טובים. עכשיו, רוב החברות שלכם מסתכלות בכלל לשוק המקומי? זאת אומרת, איזה אחוז מהחברות עושות את השנה, שנתיים הראשונות שלהם במכירות בשוק המקומי? אף אחת לא. זאת אומרת, רק גם בהמשך, יש כאלה שבכלל בהתחלה לא מוכרות בשוק המקומי, אבל לאורך הזמן הם, אם חברה מוכרת בשוק המקומי 3% מהמחזור, או 5%, זה כבר יוצא, הישג יוצא דופן. אז איך הם עושות את המחירות בחוץ לארץ? איך חברה שאין לה הרבה כסף מצליחה לעשות מחירה בחוץ לארץ, כשעוד אין מאחורי הגוף חזק כמו השם רד אחרי 20 ומשהו שנים של פעילות? כשהצלחנו, לא היינו גוף חזק, והיה לנו 20 שנה של פעילות. אני חושב שאם יש לך רעיון טוב ואו מוצר טוב, אתה תצליח. היום זה, והיום במיוחד, באותה תקופה היה הרבה יותר קשה להגיע לחול. בגלל כל מיני סיבות, אני לא רוצה לפרט יותר מדי, אבל אתם מבינים לבד. היום זה שוק הרבה יותר גלובלי ונגיש עם האינטרנט וכן הלאה. אז כך שאם יש לך, זה מצד אחד, מצד שני יש הרבה רעש. אבל לא משנה, בשורה התחתונה, אם יש לך מוצר טוב או רעיון טוב, אז אתה תצליח. ברור שצריך אקזקיושן וכל הדברים האלה, אבל זה תנאי ראשון. אני רוצה לבקש את איתן להצטרף ולהרחיב על השאלה הזאת של השותפויות אסטרטגיות, כי אתה רואה הרבה שותפויות אסטרטגיות. אני אישית לא, אני מסכים שאגב שהטיימינג מאוד קריטי, ואני גם אפילו מסכים שהאופטימום זה קודם לגדול ואחר כך ללכת לשותפות, אבל בהרבה מקרים זה לא כל כך אפשרי. אתה חייב לקחת את הסיכון וללכת ולחפש שותף. זה תלוי כמובן בטיב המוצר, אבל אני דווקא הולך לחברה גדולה, מצליחה, עם שוק, רפאל. רפאל, למשל, ניקח דוגמה של מוצר שגם פה עמי הראל מכיר אותו, קוראים לו לייטנינג. זה מוצר ממש איכותי, כן, עם פריצות דרך, ובלי, עד שלא היה שותפות עם חברה מסוימת בגרמניה, חברה מאוד חשובה בארצות הברית, בלי זה לא היה שום פריצת דרך. כלומר, זה גם תלוי בשוק, תלוי באנביירומנט. לא, אין פה כלל אחד, אבל אני באופן עקרוני מאמין שזה לא פשוט, אבל צריך מיד עם הקמת החברה, מאוד מהר, להתחיל לחשוב, אני לא אומר לעשות, אבל לבנות תוכנית, חשיבה, לאן אני רוצה, עם מי אני רוצה להתחבר, במיוחד פה בארץ. אגב, יש גם בעיות שאנחנו נוטים להתעלם מהן, אבל לפעמים לא כל כך רוצים לקנות מאיתנו, והחיבור הזה הוא פשוט בלתי נמנע, ולפעמים לא אומרים לך, אבל צריך לעשות כך. אני אוסיף על זה את הדוגמה של אינדיגו. לפני כחודש הופיעה בדמרקר כתבה על אינדיגו, והיה כתוב שם שכשאינדיגו נמכרה ל-HP, וכתובות שלה עמד על כ-200 מיליון דולר, עומד מיליארד וחצי הודות לצינורות השיווק העצומים של ה-HP. אני יכולה לספר לכם על חברה נוספת, חברה שהייתה די בהייפ, אתם יודעים, בסביב הבועה, היא נקרא אז Friendly Robotics. אקר פרנדלי קינס, יש לה מוצר רובומו, ולהם בעצם מה שהם עשו זה אוטומציה, שמענו קצת על רובוטים היום, אוטומציה של מכונות דשא, וקצת התחיל לעשות אוטומציה של שואבי אבק, ואז מה שהם חשבו זה שהם הלכו לשותפויות אסטרטגיות, אבל אף אחת מהיצרניות המסורתיות לא רצתה לדבר. בסוף הם הצליחו להתחבר עם הובר,
כי הובר הייתה בצרות צרורות, הסינים נגסו בשוק שלהם מלמטה, אבל זה היה כבר too late. לפני שהם סיימו את הפרויקט עם הובר, הובר פשטה את הרגל, והחברת ה-MBO, Management Buyout, וכמה שנים אחרי זה, כאשר הם כבר הצליחו לבנות את עצמם, וכאשר הם מכפילים את המחירות שלהם כל שנה, אז פנו אליהם וביקשו להיות שותפות אסטרטגיות. אז אנחנו בעצם סוגרים מעגל ברמה מסוימת. אפשר לחזור רגע לנושא החינוך? כן, רציתי לשאול אותך שאלה, איך אתה רואה את המכללות יחסית לאוניברסיטאות היום, מכינת הבוגרים שלהם? האם כשאתה בא לקבל עובד, אתה מסתכל על ה-CV שלו, ועובדה שהוא בא ממכללה, איכשהו גורם לך לחשוב עליו אחרת? אני חושב ש... כוח אדם מעדיף בוגרי אוניברסיטאות על מכללות, שאין להם ברירה, הם הולכים למכללות. זאת אומרת, זה הצ'ויסר, זה די טריוויאלי. זאת אומרת, והיכולות שלהם הן גם שונות. זה קשה להסביר, זה למשל בוגר טכניון, רק כדוגמה, אני בוגר טכניון. כן, כן, בסדר. בוגר טכניון, אני חושב שפרט לחומר הנלמד, הוא מקבל גם הרבה יכולות אחרות. למרות שיש הרבה מורים לא טובים בטכניון. כן. יכול להיות שבגלל זה. יכול להיות שבגלל זה. ואני יודע שבמכללות יש מורים יותר טובים אולי. אבל אני חושב שזה שילוב שמורים שנמצאים בחזית הטכנולוגיה והמדע, והאווירה של מוסד, והכלים, וההתייחסות. זה מעבר לזה, זה לא... זה כמו שבגיל הזה במיוחד, אבל בכל הכשרה, אתה מושפע מאוד לא רק מהידע, אלא גם מהכלים והדרך לצורת עבודה שנותנים לך. וגם האתגרים וההישגים והתחרות שנמצאת במוסד, וזה לא כל כך קל לקבל ציונים, ולעבור מקצועות, כל הדברים האלה תורמים. לעומת זה שאתה בא שיש מורה נחמד ומספר בדיחות ואווירה טובה ומקבלים בסוף גם את התעודה, זה קצת שונה. זה נקרא קשה בקרב, קשה באימונים, קל בקרב. אבל, מה אתה אומר? כן, אבל אם אני ממשיך עם החשיבה של ה... טעון שלך, זה הרי האוניברסיטאות לבד לא יעשו את זה. אז אתה חייב להביא את המכללות לרמה שכן תספק אותך, כן? אגב, אני בעוד באודה, היות ואני בא מהטכניון ויש לי גם ניסיון בקליטת עובדים, אז אני דווקא מתרשם מאוד לטובה ממה שאני רואה. ועוד משהו, עוד באודה עושה מאמץ להגדיל את המחקר, כלומר, עושים כבר מחקר היום, אבל ככל שיש יותר מחקר, לדעתי, גם זה מעלה את הרמה של המוסד, למרות שלפעמים החוקרים הטובים הם לא המורים הטובים, אבל זה בכל זאת מעלה את רמת המוסד. ואני כן חושב ש... אני גם רואה בזה, אגב, במידה מסוימת שליחות להיות שם, כי אני גם חושב כמוך שבלי המכללות, אי אפשר להגיע לכמויות האלה, כלומר, המסעות לבד לא יעשו את זה. ואני רוצה להעלין על דבר נוסף. יש לי עובדת מדהימה, בחורה שיצאה מ-8200, במקום ללכת ללמוד הנדסה, היא הלכה ללמוד חשבונאות. יש לנו בארץ את המספר השני הכי גדול בעולם פר קפיטה של עורכי דין. מה עורכי דין האלה, איזה דבר יצרני הם עושים? ולמה כל כך הרבה אנשים הולכים ללמוד חשבונאות ומשפטים? אין לי שום דבר אישי נגד זה, אבל זה לא יצרני, אוקיי? זה לא בונה לנו את הבית. אז הסטארט-אפים צריכים אותם. כן. Are we ready for the finals? Okay, I wish to thank Yehuda Zisapel. Thank you very much.
תודה רבה.